חשוב מאוד. להחזיר את זה. קודם כל את השלילה, לדאוג שסור מרע. כן. עשה טוב, זה לא הכל בידינו. אבל גם להכיר בזה כמקום קדוש לעם ישראל בכל המקומות הקדושים. כן, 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 אבל זה אסור מרע מה שיש היום. עשה טוב, אנחנו רוצים יותר מאשר, אנחנו עדיין רוצים יותר מזה. להחזיר את המקום לתפארתו. נכון. לאפשר שם חופש פולחן לעם ישראל, חופש גישה. בעזרת השם, בהצלחה, באמת בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה, בהצלחה רבה.